מגיל אפס אני נושם ספורט, ובשבילי זו דרך חיים. אני שחקן כדורסל, אז אני קם בבוקר עם לא המוטיבציה, וזה פשוט חלק ממני, לעזור לכם. ברוכים הבאים לבית של האימונים. בואו איתי. שלום, שמי מושיקו רחמים, בן 29, מאמן כושר אישי ושחקן כדורסל. והמטרה של הסטודיו זה באמת לתת תחושה ביתית ויחס אישי לכל מתאמן ומתאמנת בתוך קבוצות שהן קטנות, כדי שאני אוכל לדעת את החוזקות של אותו מתאמן ואת החולשות של אותו מתאמן. זה בא מתוך תשוקה ואהבה למקצוע, ובאמת לעזור לכם להגיע למטרות שלכם. המטרה של האימונים זה לגרום לכם לעלות מסת שריר, להתחתב, להיות בריאים יותר, אסופים יותר, לנשים לרדת במיטות ולעצר בהיקפים, כלומר להיכנס לג'ינס שאת כל כך רצית, ואתם הגברים להיות חזקים יותר, בריאים יותר, והמטרה הסופית היא שתרגישו עם עצמכם טוב, בנוח, והכי חשוב, בריאים וחזקים. בסטודיו של מושיקו פיט תוכלו למצוא מגוון אימונים, אימוני כוח למטרת עליית מסת שריר וחיטוב הגוף, אימוני אירובי, אימוני ספינינג, אימונים פונקציונליים, והכי חשוב, יש מגוון שעות, בוקר, ערב, ויש הפרדה בין האימונים של הגברים והאימונים של הנשים. אני מזמין אתכם לבית של האימונים, מושיקו פיט באשקלון, בכתובת רחוב הייצול 14, הבית שיגרום לכם להיות בריאים יותר ובאורח חיים תקין יותר.